נראה לי שאתה בסדר. היה שם גם משהו למעלה. רגע, בדקת את הנעליים עכשיו? אין לי מה לבדוק, זה רטוב. נכנסתי לגמרי. אוי אוי אוי. הברקסים פה מנגנים לנו. סימפוניה הררית. וואו, אבל תנאים טובים יש פה. חלפתי ברקסים. You okay, cuz? Woo! לא היה חסר שזה יקרה? לא היה חסר הרבה?